שלי נפטרה ב-2008, ומאז עמידר מתנכל אליי ומנסה לזרוק אותי מהבית, לרחוב, לא שום פתרון, לא שום אופציה אחרת. כרגע אני מתבצר בבית ומחכה, יש פה המון המון פעילים שעוזרים ותומכים. הבוקר הגיעה משטרה, עשו סיבוב מסביב, יעני מודיעין, ואני מאושרת מזה שבהודעה קצרה כמות ענקית של אנשים הגיעה לכאן והראתה שהסולידריות עדיין מנחה את כולנו. קצת לחוץ, מקווה שאנשים יעשו את השיקול הנכון ויתייחסו אלינו באמת ברצינות והבינו שבסך הכל אנחנו מבקשים את הוועדה הזאת שמגיעה לנו. במשך שנתיים איש לא טרח אפילו לענות להם בטלפון. אזרחים, משפחה מתחננת, תדברו איתנו, תאזינו לנו, תסתכלו מה יש לנו להראות לכם. ופשוט עשו מהם שקופים ובנו חומות על חומות. שולחים מכתבים שלא נענים, מצלצלים, אומרים להם העניין בטיפול, מעבירים אותם מאחד לשני, עמידר אומרת לכו למשרד השיכון, משרד השיכון אומר לכו לעמידר. ואני מזכירה ששר השיכון הקודם עצמו אמר מעל במת הכנסת של המשפחה נעשה עוול, ושיבדקו את הנושא. ואם הם עומדים בכללים, ייתנו להם את הדירה, והם עומדים בכללים לפי תקנות משרד השיכון ועמידר. לא ייתכן שאותה חברה שמופקדת על האינטרס של הדייר, תהיה גם החברה שמחזיקה עורכי דין בשביל לתבוע את אותו דייר. יש בזה אבסורד שלא היה כדוגמתו. משרד השיכון, במקום לדאוג לפתרונות שיכון, הפך את הפינויים למטרה העליונה שלהם. למה? כי הם הולכים לחסל את הדיור הציבורי.